שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני פה עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-18 למרץ 2016. קודם כל מתחיל לנו הוויקנד שלנו, יום כיפי וסוף שבוע נפלא. באמת יש אחלה אנרגיות להתחיל איתן את הבוקר, יש משולש לשמש, בין הירח לשמש, על הבוקר הירח בסרטן, אבל הוא עושה משולש לשמש, זמן שהאנרגיות רצות ככה באופן חיובי, ואנחנו יכולים בעצם להגיע לסיפוק הצרכים הרגשיים שלנו דרך הפעולות שאנחנו עושים בעולם, וזה נהדר. בין 8 ל-10 הירח עובר מסרטן לאריה, והוא יהיה שחור בזמן הזה, וב-10 הוא כבר נכנס לאריה. אתם יודעות שאני אוהב את הירח באריה יותר מהשאר. זה זמן שאנחנו בוחרים לקחת חלק מחדש בחיים ולעשות את זה עם כל הלב. הצהריים יכולות להיות קצת מאתגרות. סליחה, הצהריים יכולים להיות קצת מאתגרים. ואנחנו צריכים לשים לב לא להיכנס לחיכוכים עם אנשים מבוגרים מאיתנו, או עם גורמי סמכות בזמן הזה. ואז אחרי הצהריים יש זמן מאוד מאוד אנרגטי, יש משולש למרס, זה זמן שבו האנרגיה ככה רצה נקי קדימה, זה זמן טוב לנהל בו פעילויות, לעשות בו, לצאת קצת החוצה, לעשות בו דברים, לעפות בו הוגה, לעשות דברים עם אנשים אחרים בחוץ, מחוץ לבית, במקום לקחת את השנץ הזה על הספה. זמן שבו יש הרבה אנרגיה יחסית ליום שישי, ואנרגיה שהיא חיובית והיא רצה החוצה טוב. הדבר היחידי שאנחנו צריכים להיזהר ממנו היום, בגלל שיש 150 לוונוס טיפה יותר מאוחר בלילה, זה לא לתת ולתת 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 ולהישאר מרוקנים. לא לבטל את עצמנו אל מול אחרים, לשים את הקווים במקום. ולדעת בדיוק איפה לשים גם את עצמנו בסדר העדיפויות שלנו. במקום מספיק גבוה ומספיק מכבד כלפי עצמנו, ולא לתת עד שאנחנו נשארים מרוקנים. אז זהו, שיהיה לנו שבת כיפית בסך הכל, ותודה שהקשבתם, להתראות.